היי, אני הגעתי למרפאה פחדנית מאוד, אני מאוד מאוד מפחדת מרופא שיניים, ויש בעיריים קודם כל יכולת להרגיע את המטופל, וידיים שהן מאוד מדויקות, הטיפול הוא מאוד עדין, הוא רופא מאוד מיומן, מאוד מקצועי. יש לו ידע ויכולת להבחין בכל הבעיות, יש לו ידיים ששוות רק בשביל זה להגיע אליו. אני מאוד ממליצה עליו. חזרתי לפה לעוד כמה טיפולים, והפעם כבר ממש פחות פחדתי, עד שהיום אני כבר מגיעה לפה אפילו מחויכת.